היי, שלום לכולם. היום באוריגמי מפיות נלמד איך לקפל לב אוריגמי. ניקח את המפית ונפתח אותה למלבן. ניקח את הצלע התחתונה ונקפל אותה בערך בשני סנטימטר מתחת לצלע העליונה. עכשיו ניקח את הקודקוד השמאלי התחתון ונקפל את המפית מעלה באלכסון לאורך הקו המרכזי של המפית. נחזור על הפעולה מהצד השני. נהפוך את המפית, ניקח את אחד הקודקודים מהמרכז ונקפל אלכסון קטן. נחזור על הפעולה עם הקודקוד השני. נניח משהו כבד על הקיפולים כדי שלא ייפתחו לנו. כעת ניקח את שני הקודקודים מימין ומשמאל וגם אותם נקפל באלכסון קטן. נסיר את העצם הכבד שאנחנו על הקיפולים ונקפל כעת את הצלע השמאלית העליונה מעט כלפי מטה. נחזור על הפעולה עם הצלע השנייה. נהדק היטב את הקיפולים ונהפוך את המפית. זהו, קיבלנו את הלב שלנו. שיהיה לכם בהצלחה, שיהיה לכם חג שמח, מלא באוריגמי. אל תשכחו לתת לי לייק אם אהבתם את הסרטון ולהירשם לערוץ לקבלת עדכונים על סרטונים חדשים. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. ביי!